שלום לכולם, אני מקווה שאתם מרגישות טוב בעזרת השם. לבעל שם טוב, בעל שם טוב אמר, כל עצב יהיה בו מן המותר, מהמיותר. איפה שבן אדם עצוב, צריך לדעת שהוא רצה משהו שהוא לא צריך אותו, היה משהו מיותר. כל מה שמיותר נהפך להיות משהו שהוא נגד השמחה של הבן אדם. זאת אומרת שעונג ונגע זה אותם אותיות, רק היסורים הם מאותו מקום של התענוג. זאת אומרת שמושכים אותם בצורה לא נכונה של מותרות. אם אני מושכת אותם, את המותרות, בצורה לא נכונה, הם נהיים עצבויות. זה נהיה עצוב. זאת אומרת שבן אדם צריך לדעת באמת מה הוא צריך. לא מה, לדעת להצטרך מה שחסר לו, לא מה שהוא סתם מדמיין דברים שהוא צריך, וכל זה בעצם נהיה רק מותרות. חכמים אומרים, פיקודי השם ישרים, מסמכי לב. מה זה פיקודי השם? בן אדם שמתחיל להבין שהפוך בה והפוך בה וכולו בה, זאת אומרת שהכל בתורה, התורה מיישרת לבן אדם את המחשבה, את הדעות, את המידות. רק דרך התורה בן אדם יכול להגיע למצב שהוא נהיה מלך על עצמו. מה זאת אומרת? כל ההיגיון נמצא במוח של הבן אדם. בלב יש את כל הרגשות, בכבד יש את כל התאוות. עכשיו, בן אדם יכול להיות פועל בשני דרכים. או שהמוח, ההיגיון, שולט עליו, שולט על הרגשות שבלב, והן משתלטות על כל התאוות שבכבד. ואז הוא נהיה מלך. כמו מוח, לב, כבד. אבל אם הכל הלך אצלו בהפוך, זאת אומרת, משהו חושב שזה אהבה, זה בעצם תאווה. כל התאוות שלו משתלטות עליו, הוא חושב שהוא אוהב דברים, שהוא חייב לעשות דברים, שאין לו כוח שליטה עליהם. אז בעצם מה שהוא חושב שזה דברים שיביאו לו תענוג, זה אותם דברים שיביאו לו איסורים. עכשיו, באה התורה, וחכמים אומרים, טעמו וראו כי טוב. קודם כל תטעם, אחר כך תוכל להגיד אם אתה אוהב או לא אוהב. אבל בלי לטעום, אתה לא יכול לדעת מה טוב לך. אז התורה באה ומיישרת לבן אדם את השכל שלו עד כדי כך, שהיא משמחת לו את הלב בסוף. זאת אומרת, רק מתי שהבן אדם מתחיל להבין שהתורה היא פה בשבילו ולא נגדו, אז יהיה לו שמחה בלב. למה? כי התורה... אמרנו פעם, מה שגורם לבן אדם לעצבות, זה הפירוד מהשלושה דברים שהם אחד. מה זה אחד? קודשא בריך הוא, עם ישראל ואורייתא אחד הם. יש משולש שלעולם לעולם לא ייפרד. השם, התורה ועם ישראל. אם אני בפירוד מהם, אני בעצבות. אם אני בחיבור, אני מגיע לשמחה. אבל גם כשאני בחיבור, אני צריכה להבין שהבן אדם, זאת אומרת, תראו, יש 98 כללות בתורה, תחת אשר לא עבדת את השם בשמחה ובטוב לבב. זאת אומרת, לפעמים בן אדם עושה דברים, אבל הוא לא מחובר לעצמו בזמן שהוא עושה אותם. הוא עושה מצווה, כאילו הוא עושה טובה למישהו, הוא נותן צדקה בכעס, הוא עוזר לאבא שלו להתקלח וכולו ברוגז ובעצבים. אז אוקיי, הוא יעשה מצווה, הוא כנראה בטח גם יקבל שכר על המצווה הזאת, אבל הוא לא יתחבר, יש אור שיש בכל מצווה. המצווה עצמה היא מטרה להגיע לקרבה אל השם, להפוך את כל להוריד את כל הכיסוי הזה שהוא מחביא את האור. אבל אם אני לא מחוברת לעצמי בזמן שאני עושה את המצווה, אני מביאה על עצמי עצבות במקום שמחה. אז כשחכמים אומרים פיקודי השם, ישרים מסמכי לב, זאת אומרת שמתי שאתה מבין שבתורה יש את כל הדרכים להביא אותך ממש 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 לארמון המלך. אבל מה? אתה צריך להיות ישר. כי מי שלא הולך ישר, אפילו אם הוא סטה בכמה מילימטר, בהמשך זה כבר יהיה קילומטר, אז הוא לא יגיע לארמון המלך, הוא יגיע למקום אחר, ואז הוא ייפול לעצבות. שחכמים אמרו עוז וחדווה במקומו. מה זה עוז וחדווה? עוז זה כוח, זה משהו שנותן לך אדרנלין, כוחות לעשות דברים, וחדווה זה שמחה.
עכשיו, מתי אתה יכול להיות, מתי הם שניהם במקום שלהם? מתי שאני התחברתי לעצמי. אם התחברתי לעצמי, התחברתי לתורה, אני מתחברת להשם. אם התחברתי להשם, אז אני כבר מחוברת לשורש. אם אני מתחברת להשם, זאת אומרת שאני מרגישה את הקרבה שלי, את הקרבה עם הקדוש ברוך הוא, אז זה כבר עולם אחר, כי מה עוזר לי להתחיל את הקשר עם הבורא? דרך הדיבור, דרך המחשבה, דרך הודיה, זה דברים שהם מביאים המון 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 שמחה בלב. זאת אומרת שבן אדם לא מבין שלפעמים כל הצוות שלו בא מהמחשבות העקומות שלו, מהכתרוגים שיש לו על הקדוש ברוך הוא, על אנשים, על עצמו, על אנשים הכי קרובים אליו. הוא כל כך בכתרוגים בלב, במוח, שהוא לא מבין למה הוא נופל לעצבות, אבל אחד שהוא בהרמוניה עם עצמו, הוא בחיבור עם עצמו, הוא יש לו מבט ככה רחמן על העולם, ואפילו על עצמו, הוא מבין שהוא רואה את הקשר בין השורש לענף, אז הוא מתחיל להיות בשמחה. ואז כשהוא מתחיל להיות בשמחה, הוא יכול רק להודות להשם, אז זה שהוא רואה, שהוא שומע, שהוא אוכל, שהוא בולע, שהוא יכול ללכת לשירותים, שהוא עומד, שהוא נושם. מישהו יכול להסביר לעצמו איך כל הגוף שלו מתפקד? מי יכול להסביר את זה? זה דברים שלאט לאט מורידים שפע לבן אדם. ובמיוחד שהמחשבה שלי, המחשבה שלי היא טובה. זאת אומרת שבן אדם יכול להגיע, להרגיש שהוא מלא, כשהוא מחובר עם עוד אנשים. לא שהוא לבד עם עצמו. הוא חייב להיות מחובר עם אנשים. כשהקדוש ברוך הוא אמר, לא טוב להיות אדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. זאת אומרת שהחיבור בין אנשים, בין איש לאישה, בין בכלל בחברה, עוזרת לשמחה. בן אדם, אמרנו את זה בשיעור על העצבויות, בן אדם לבד הוא, אתה יכול לתת לו ארמון, את האוכל הכי טוב, את הנוחות הכי אילאית, הכל, אבל הוא לא יהיה בשמחה. אבל תן לו קצת לחם עם שמן זית, אבל הוא מוקף באנשים שיש חיבור, שיש אהבה, שיש שמחה, הוא יהיה הכי מאושר בעולם. אז בעזרת השם שלנו, סייעתא דשמיא, שנגיע לשמחה ונקיים את כל מה שאנחנו עושים בשמחה ובטוב לבב. יום טוב לכולם.